צ'יריבים, ריקוד זוגות של יצחק משה הלוי, מושיקו. שני בני הזוג מתחילים ברגל ימין, ידיים בגובה כתפיים, מלווים באצבע צרידה כל הזמן. יש לנו 8 צעדי הליכה בסגנון חסידי, וכל אחד מסתובב חוצה בשמונה פסיעות. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיבוב, מעגל, 5, 6, 7, 8, ושמים פנים אל פנים. כל אחד לצד ימין שלו, הידיים נשארות אותו דבר. ימין, אחורה, הצידה להניף, שמאל, אחורה, הצידה להניף, עוד פעם, והצידה אחורה להניף, עושים הצידה אחורה, והצידה אחורה להניף, הצידה אחורה להניף, גב אל גב, דו סידו, 8, 1, 2, 3, 4, 5, שוב חוזר, הצידה אחורה להניף, גב אל גב, רק 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, מתקרבים, צעדת חילוף, מתרחקים צעדת חילוף, הבן פונה שמאלה, והולכים 4 צעדים למרכז, 3, 4. שני מעגלים, בנים בנות, במידת האפשר נותנים ידיים. בנים ימינה, בנות שמאלה, 8 הליכה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. בנות עושות מעגל שמאלה, בנים הולכים אחורה וקדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. חוזרים 8, ימין, ימין, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, פונים, בנות אחורה, 1, 2, 3, 4, ובנים מתקרבים 3, 4. שוב, ימינה ושמאלה, ימינה, 2, 3, שמאלה, אחורה, גב אל גב, 2, 3, 4, 5, הצידה אחורה להניף, הצידה אחורה להניף, גב אל גב, 1, 3, 4, 5, 6, ולסיום שתי צעדות חילוף, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. ים טרם פם פם.